אוקיי, אז אנחנו עומדים לשחק היום קאפד, כי אין לי משהו יותר טוב לעשות עם הזמן שלי. אני שחקתי את המשחק הזה ממש מזמן, והוא כבר לא ממש מעניין אף אחד, אבל כאילו עדיין, כיף כזה. אז אנחנו עומדים לשחק קאפד, איזה כיף, איזה יופי, המשחק שהצליח לחרפן כמעט כל בן אנוש בעולם הזה בערך. איזה יופי. טוב, איזה שלב אני עומד לעשות? בוא נעשה את זה. שזה עולה. אוקיי. יאללה. אז הנה אנחנו מתחילים בלשחק משחק שפעם היה טרנדי והיום כבר לא ממש מעניין אף אחד. אוו, פאק, הולי שיט פאק. אוהו, תמות, הולי שיט פאק. או, וואט דה פאק! הולי שיט, היא הפכה לכבשה! או, וואט דה פאק! רגע! פרי, אני אמור לחלוף פעמיים. אין לי כוח! אני שונא את המשחק הזה. קסטיל, הופה, הופה, זה מה שאני אוהב. תאכל זין, לא פגעת בי, בום, והנה קיצה. אני גדול. פאק, לא. למה? וואט דה פאק? לא. וואט דה פאק? הולי שיט! לא! אוקיי, עשיתי פרי. הנה עוד אחד. הופה! אוקיי, זה מתקדם לא רע. בום, הצלחתי. או, הצלחתי, הצלחתי. אוקיי, הולי שיט, מה זה? לא! כל כך קרוב. לא! כל כך קרוב, אני לא מאמין. טוב, ננסה שוב, אני באמת לא יודע מה... טוב, אם אנחנו כבר מדברים, אז בואו אני אספר לכם מה הם חמשת הסרטים הכי טובים שראיתי בחיים שלי. קודם כל, מלחמת הכוכבים רוג אחד. אני חושב שזה הסרט שמייצג את כל מה שרצינו לראות במלחמת הכוכבים הכי טוב. זה כזה... איך קוראים לזה? זה סרט הרפתקאות מטורף, וגם כל הדברים של מלחמת הכוכבים שהייתם רוצים לראות, דארת ויידר נראה הכי טוב שהוא אי פעם ראה, הולי שיט פאק, למה? לא. לא! וואט דה פאק? בום. פליט הזין שלי. עוד סרט זה אביר האפל. פאק. פאק. טוב, אני עושה שלב אחר, אין לי כוח. אביר האפל... רגע, לא. אין לי כוח! גם האביר האפל זה בין הסרטים הכי טובים שאי פעם ראיתי, עם ההופעה האגדית של האחד והיחיד, היף לג'ר, שהוא שיחק לתוך הג'וקר ואז הוא מת, ואיזה כיף. זה באמת נחשב למשהו מטורף. ובכללי, כל הטרילוגיה של כריסטופר נולן הייתה פשוט מטורפת, וזאת התצוגה הכי טובה שאני אוהב של בטמן. אוקיי, בוא נעשה את השלב הזה. יאללה. מאוד אני אוהב, מאוד אני אוהב. הנוקמים אינפיניטי וור. אני לא אעשה ספוילרים אם לא ראיתם, אבל זה בין הסרטים הכי טובים שראיתי בחיים שלי. ואם עדיין לא ראיתי אותו, לכו תראו אותו עכשיו. הולי שיט. הו. אני טוב כל כך. או-הו! אני טוב כל כך. הציפור הזאת מפרידה. או-הו. או-הו, היא הולי שיט, או-הו, אוקיי. אני לא מאמין שהצלחתי. לא! אוקיי, בואו, פה ונתחיל לעשות פרי. לא! מה אני עושה? יש לי רק 1 HP. לא, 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 לא,
לא, לא, הייתי קרוב, נו. טוב. Infinity War באמת סרט מטורף, תראו אותו. עוד סרט בין הטובים שראיתי בחיי, what the fuck, למה? למה? דדפול. פשוט תראו את דדפול, זה סרט מדהים. הרבה זמן לא צחקתי ככה. באמת. פשוט גאונות לשמה. ועוד סרט ממש ממש מצחיק. אם יש מישהו שהוא בקטע של למה? למה אני מדבר? למה אני חי? what the fuck? אם יש מישהו שהוא גם בקטע של סרטים ישראלים, אני ממש ממש יכול להמליץ על חגיגה בסנוקר, זה בין הדברים שהכי צחקתי בהם בחיים שלי. באמת, הרבה זמן לא צחקתי כמו שצחקתי בסרט הזה. או, לא! למה אני עושה שטויות? פאק! ועוד בונוס אחד, אם אתם לא אוהבים את הטרולינג של חגיגה בסנוקר, אז אני אגיד לכם שספיידרמן המופלא 2, לפי דעתי, הדרך הכי טובה הייתה לעשות את ספיידרמן, זה היה בסרט הזה. ואני, הולי שיט, מה, למה, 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 למה? אם קחי תרגיע אותי, אין לי כל פעם. קיצר, איך אני אגיד את זה? הסרט הזה, הסרט ספיידרמן מופלא 2 באמת היה ממש ממש טוב, נהניתי ממנו רצח, ואני תמיד ארצה לדעת מה קרה בסצנה היה שהוא נלחם מול ריינו, כי הסרט נגמר שם ואתה לא יודע מה קורה הלאה. וזה אחד המבאסים, למה, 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 למה? אז אני צריך לחכות לפרי חדש עכשיו, או שיהיה לך מטבע? היה לך מטבע, קחי תרגיע אותי פעם אחת. הנה עוד פעם, רגע, נפגע, הנה יופי, אני רוצה את המטבעות, זה לא מעניין אותי, אני רוצה את המטבעות. עוד דברים שאני יכול לדבר איתכם עליהם. הסדרה של התיאוריות. הפעם האחרונה אני עשיתי תיאוריה על פי הקומיקס על מרוול. אבל כמו שאתם מכירים אותי, אני אף פעם לא זוות בסבירת סבירת כלום, אז הנה, פאק, פאק, פאק. אם אני אראה שהפרק הזה לא מצליח, אני פשוט אוציא אותו בסדרה של התיאוריות כדי לא להרוץ את הרצף של מעל 500 צפיות, ולמה אני חי? מה? למה? למה? ומשם אנחנו נמשיך, אני גם מתכנן לעשות תיאוריה על קריס בנואה למי שמכיר, זה אחד הדברים היותר מעניינים שיש. יש! פאק! יש! סוף סוף! לפחות הצלחתי במשהו. פעם אין מצב שאני אוהב. דבורה מזדהמת. או! או-הו! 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 מי גדול? אני גדול! יש כאן עוד מטבע, רגע. אוקיי, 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 אימא ל... או, לא, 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 הייתי כל כך... למה? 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 אני לא יודע למה, אבל החלטתי לעשות את השלב עם הפרח. אני באמת לא יודע למה החלטתי לעשות את השלב עם פרח. הולי שיט, אני שונא את הפרח הזה. הולי שיט, וואט דה פאק! מה? וכן, אני עומד למות. לא! לא, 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 לא. טוב, בוא ננסה שוב. אוקיי. זה לא כזה מסובך. הולי שיט, למה? וואו! לא! זה פרי, למה אני עושה אותו? אוקיי, בינתיים זה בסדר, אני חושב. אפילו, אני לא עושה פרי, אני לא עושה פרי ואז אני נופל ואז אני מתפלא שאני נופל, what the fuck? למה? למה? פרח מזדיין, תמות, אין לי כוח אליך כבר. פרח של חרות, קקות, מזונות. אני לא סובל את הפרח הזה. הולי שיט! או!
לא, למה לא הבנתי שהוא הולך לשם? אוקיי. כמה גזרים יש פה, למה אני לא נופל? אני ויתרתי, אני ויתרתי, אין לי, פעם אחרונה, פעם אחרונה. אין לי כוח אל הפרח המזדיין הזה שעושה ממני צחוק. לא, מה אני עושה? בוא ננסה עם משהו אחר. ומה אני עושה שוב? ויתרתי, ויתרתי. זה היה. אני משחק במשהו שהוא כבר לא טרנדי, אבל סתם בא לי, ואתם כולכם על הזין שלי. תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בפעם אחרת, כנראה בסרטון תיאוריה עם בנועה. ויאללה ביי, אני עדיין מתסכל מהפרח המזדיין הזה.